מה שכתוב בפוסט הזה, זה קרה. מילה במילה זה פשוט קרה. אני רציתי להירשם לקורס אחר שאני כבר לא זוכרת והוא התבטל. ואז נורא התאכזבתי, ואז ציפי התקשרה אליי ואמרה לי הקורס התבטל, ואז אמרתי לה מה לעשות, ואני חייבת ללמוד, אני ממש חייבת, ואז היא הציעה לי את הקורס הזה, שדי הקמתי את האף בלי להעלים אף אחד פה, ואני לא מצטערת שבאתי, ולמדתי המון, וניסיתי בתוך כל מה שכתבתי כאן להכניס קישורים לדברים שלמדנו. אז אתם יכולים לראות קישור לגוגל ארת, קישור ליגאל, לבלוג שלו, לגוגל מאפ, ליוטיוב, עשיתי, אוקיי, ואז מה שעשיתי פה, כי יגאל ביקש לעשות יישומים, לקחת ולעשות את כל היישומים, אז עשיתי עוד מופע, שזה לא לקח לי 10 דקות, אבל זה לקח לי פחות זמן ממה שחשבתי שזה ייקח לי. 9 דקות. ועשיתי באמת את המפה של מסביב לעולם ב-80 יום, שאם להודות על האמת, אחרי שסיימתי ראיתי שדילגתי על מצרים, אבל לא נורא תסלחו לי. וזהו, הכנסתי את ה-RSS, את הגוגל רידר, את פנורמיו, אפילו עם התמונות שלי, שאני מאוד הופתעתי לראות אותם על המפה. זהו, גוגל סקאי, כל מה שלמדנו, לדעתי, וזהו. ואיך שהכנסתי את זה לעלתי את זה אחרי 3 דקות. יגאל כותב לי תשובה, הייתי בהלם, איך הוא זריז, אבל בסדר, זהו. זהו בגדול. אוקיי?